מה קורה? זאת שופעם, אני מיכל. היום היום הולדת שלי, אני ממש מתרגשת. היום אני בת 21. כן, הזדקנתי בשנה, אני מבוגרת מדי. לא, אני סתם צוחקת. אז כן, כמו שאתם רואים, לא השתניתי, אני אותו דבר. אז היום אני אתן לכם מעטימים כזה 21 עובדות עליי. אגב, עם הסרטון הקודם שצילמתי עם אחותי ענבל, שקוראים לו טל מה תעדיפי בגרסת הביוטי, יגיע ל-700 לייקים, אני אצלם לכם סרטון עם כל האחיות שלי, ענבל, יעל וסיוון, ונעשה ככה סרטון ביחד. רשמתי את זה במחברת שלי, אני שוב, כן, בוא נתחיל. עובדה ראשונה זה שפתחתי את הסנטר שלי בזמן פעילות מבצעית בצבא. אני אומרת את זה בחיוך, אבל זה כאב ממש. עובדה שנייה זה שפתחתי את הרגל שלי בזמן שעליתי על מיטת הקומותיים בצבא ונפלתי, והברזל נכנס, הברזל של המיטה נכנס לתוך הרגל שלי עמוק ופשוט עשה בחור. ועזבו, אני לא אתאר לכם, עדיף שלא תדעו. עד היום יש לי צלקות, דרך אגב, ברגל רואים יותר, בסנטר רואים פחות. אני אוהבת לפתוח דברים. כשהייתי ילדה קטנה פתחתי את הלחי, אם סיפרתי או לא. כן, אני אסון מהלך, כמו סרט, אה? 3, אני סושיאיסטית, שזה אומר שאני מכורה כבדה לסושי. אם אתם רואים תמונות שלי באינסטגרם, אני פשוט כל הזמן אוכלת סושי, זה הדבר הכי אוהב עליי בעולם. 4, זה שעד גיל 6 גרתי בתל אביב, הייתי תל אביבית, וכשאני אהיה גדולה אני אחזור לתל אביב, אני מבטיחה. 5, זה שאני נורא ביישנית בגוף שלי, אפילו שאני לא חושבת כאילו שיש משהו רע בי באיך שאני נראית, אבל עדיין מבחינת לחשוף את הגוף שלי אין לי כל כך ביטחון, ואני גם די מאמינה בצניעות. בגלל זה הפעם הראשונה שלבשתי שורטים, מכנסיים קצרים, היו רק לפני כמה חודשים. עד לפני זה בחיים לא לבשתי מכנסיים קצרים. גלידת עוגיות וגלידת אגוזים, זאת הגלידה הכי אהובה עליי. אם אתם רואים אותי, בואו נלך לאכול גלידה בטעם של מה שאמרתי. פעם הסתרתי את הערוץ שלי ביוטיוב, היום אני חושבת שכמעט כולם יודעים עליו. פעם ממש אהבתי סרטי אנימציה וסרטים בדיוניים, והיום אני פשוט שונאת. בחיים לא עישנתי, ואני גם בחיים לא אשן, אני יודעת את זה. זה הרינגטון שלי בפלאפון. קוראים לשיר הזה Love Myself. כן, זה של היילי סטיינפולד. Yeah, עוד 8 חודשים אני אמורה להשתחרר מצה"ל, בינתיים עברתי 2 ו-4. אני אשמח לעשות טיול קצר אחרי צבא, כמובן אחרי שאני אשתחרר. כזה בחו"ל, לטייל לי איפשהו באיזושהי מדינה בעולם. אני צמה, וואו, זבוב מציק, אני צמה רק ביום כיפור. יש לי יומן, פלנר, איך שתקראו לזה, ששם בעצם אני כותבת כל מה שאני עושה. השיא שלי באכילת פיצה זה עד 5 משולשים. אני שמנה. התחלתי לצום מגיל 12. את הסרטונים שלי אני מצלמת בדרך כלל בצהריים. כל החברות שלי כבר השתחררו מהצבא. אלו שנשארו זה אלו שהן קצינות, או שהן חתמו עוד כי הן נגדות, או שהן בעצם לוחמות כמוני והיו חייבות לחתום עוד. החלום שלי היה להיות מפקדת בקרבי, אבל לפעמים חלומות מתגשמים ולפעמים לא. בגיל 5 נראה לי, או 4, אני לא זוכרת, שאלתי את אמא שלי איך קוראים לך, כי לא ידעתי איך קוראים לה, וכן, אתם יודעים, ילדה קטנה כל הזמן קוראת לאמא שלה אמא, אמא, כאילו איך קוראים לך אמא. ועובדה 21 זה שהיום אני בת 21, וואו, באמת לא ידענו, יאה. כן, עובדה מאוד ככה, אף אחד לא ידע על זה. 21 עובדות שלא ידעתם עליי, את זה אתם ידעתם, כן.
פעם שלישית כבר שאני חוגגת יום הולדת ביוטיוב, וזה ממש משמח שאתם עדיין איתי או הצטרפתם אליי. אני אוהבת אתכם המון, ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ו...